לבנות איתו עתיד חיים ומשפחה. היה יכול להיות אני זה שאת נושמת, זה שאת תואמת מתחת לשמיכה. זה היה יכול להיות אני זה שאת פולטת על כל מיתר אצלוך הנפש ובגוף. היה יכול להיות אני זה שאת חורטת כל שם, כל זיכרון איתו, כל פצע וליטוף. ואם אפשר להתחרט להחיות את מה שמת בתמונה הזאת שלנו הצבעים מזמן דאו. אם נאמר את האמת מה נשאר לי כבר לתת? זה היה יכול להיות אני אבל זה לא עכשיו להיות שלו מכאן ועד עולם.